עדיין אנשים מדמיינים כאילו חדר ריק, כאילו זה... אנשים שאומרים אין מקום, הם חושבים שזה מקום ריק. כן. לא, תתרכז, אין מקום זה לא מקום ריק. אין מקום זה אין מקום ריק. נגמר המקום. ועכשיו כתוב עוד דבר. כתוב, אתה רוצה לדעת מה זה היעדר מקום מוחלט, תדמיין את החיבור של הזמן והמקום בישות אחת. מה שאנחנו לא יכולים לדמיין. אז זה כמו... לא, שאתה יכול לדמיין... שנייה. זה נקרא שאתה יכול לדמיין שאתה לא יכול לדמיין. אתה מצליח לחוות את החוויה של אני לא יכול לדמיין. אז אתה אומר, מה עשוי המקום? אני לא יכול לדמיין. מה עשוי הזמן? אני לא יכול לדמיין. אתה תסביר. תסביר מה היה פה עכשיו. אמרת לנו בעצם לחוות את ההיעדר של המקום והזמן. אז אמרתי לך בעצם אי אפשר לה... והסברנו שזה חיבור... שזה החיבור של ה... מקום והזמן. המקום והזמן עשויים אותו חומר. ביחס אלינו המקום והזמן עשויים אותו חומר. מה הבעיה? כן, כאילו כך מקום, כך זמן, תערבב אותם. אתה רוצה לדעת מה זה עץ? כך כיסא, כך שולחן, זה, תערבב אותו לצורה אחת, קיבלת צורה של עץ. קיבלת את החומר הגולמי, כאילו קיבלת את אותו דבר בלי צורת הסופי. אתה רוצה לדעת ממה עשוי מקום וזמן, קח את המקום, קח את הזמן, תערבב אותם לחומר אחד, שאין בו הפרדה של זמן ומקום, וזה מה שנשאר. אתה אומר, מה זה? נכון, זה, המה זה הזה. המה זה הזה, הוא החומר. יש חומר שקוראים לו, מה זה? שהוא החומר. שהוא החומר שלו. שממנו את עשויה, שבתוכו את נמצאת וכו' וכו'. הבנו את זה? כאילו, אל תתייחס ל... אני לא יכול להבין בצורה רעה. זה ההבנה. זאת ההבנה. אתה באמצעות המהלך הזה חווה את הדבר שממנו אתה עשוי. אתה לא יכול להבין. זה לא נגטיבי, זה פוזיטיבי. תחליט ידיעה שלא נדע. אתה חווה את הלא יודע. אתה חווה אותו כמשהו ממשי. לא כי אני לא רוצה אותו, אני לא מבין אותו. לא, לא, זה הוא, זה הדבר, אני לא יודע, זה הוא. אני ידוע. אז אתה מתחיל להתעדד איתו, ואז אתה מפתח מערכת יחסים. זוגיות. כן. זוגיות של פסטר. הלאה, עכשיו תמשיך לקרוא, ויש לשים לב לכך, שלא כתבנו שהאחדות היא מהווה את הנפרדות, הזמן והמקום, אלא כתבנו שהיא ההוויה שלנו. כי מהווה את... זה בעצם לייחס לתודעה וכיוצא בזה. והמינימום ההכרחי שאפשר לומר הוא שהאחדות היא ההוויה של הנפרדות. כתוב פה שצריך לשים לב שאנחנו לא אומרים שהאחדות מהווה את הנפרדות, כי להגיד שמשהו מהווה משהו זה בעצם כאילו לייחס לו רצון, מחשבה וכו' וכו'. אבל זה לא כל כך נכון, כי באחדות אין לך תודעה, רצון. אין כלום. נכון, אתה לא יכול להגיד הכלום יוצר את העולם. יוצר כלום, איפה יוצר? אבל המינימום ההכרחי שאתה יכול להגיד, הכלום הוא ההוויה של הדבר. אתה לא יודע, הוא יוצר, כי בלב שהוא יוצר, כבר אמרת יותר מה שהיית צריך להגיד. ברגע שאמרת, הדבר הזה עשוי מכלום, כבר אמרת יותר מדי. עכשיו תתחיל להגיד לי, לא, הוא לא רק עשוי מכלום, גם הכלום תכנן אותו קודם. אלא, כאילו, רק צריך להגיד, יכול להיות שהכלום, יכול, מצד שני אפשר להגיד, אם הצלחת לומר שזה עשוי מכלום, אז תגיד גם שהכלום תכנן אותו קודם, מה זה כבר משנה? כבר תכנן אותו, זה מה שקשה לך. לא, אבל צריך להתבונן, אבל צריך להתבונן שיש פה פרספקטיבה של הדבר עשוי מכלום, ויש פה פרספקטיבה של הכלום תכנן אותו ליצור את המעצור. זה כבר כאילו אתה עשית מהכלום הרבה מעבר למשהו. כלום זה כלום. אין לך ברירה, טוב, אין לי ברירה. כאילו, תגיד, אין לי ברירה, אתה רוצה שאני אגיד לך, זה עשוי מכלום. אבל אל תגיד הכלום תכנן, הכלום רצה, הכלום חשב, כי זה כלום. אל תוסיף מה שלא צריך להוסיף, כי אנחנו מנסים לצמצם. להגיד, ככל שאתה אומר יותר דברים על ההוויה, ככה צמצמת אותה. כי התחלת לייחס לרצונות, מחשבות, ספקות, זה. אל תגיד מה שלא צריך, תגיד מה שחייב. חייב, אתה ביחס אליך, אתה חייב להגיד שזה עשוי מזה. שזה ההוויה של זה. אל תגיד שאתה הבנת? כן. תסביר. הגעה לשם, הגעה למחשבה הזאת, היא בעצם הסתכלות לתוך, כשאני אגדיר את זה, נקודה שהיא כבר מעבר לשכל. זאת אומרת, אי אפשר להבין אותה, אבל צריך להבין את זה שאתה לא מבין. או לדעת... לקבל את זה כדבר בפני עצמו. לא, כמו שאתה מוריד שזה ספר,
אתה מצליח כאילו להתחבר בשכל שלך לספר, תתחבר בשכל שלך ללא מבין. כאילו, כמו שיש תשובה, ספר יש תשובה, לא מבין. כמשהו ממשי, לא כלא מבין, אני מחפש תשובה, לא, זה התשובה. ולא מבין בעצם, מה הוא? חכי רגע, שנייה, חכי. לא מבין, זה לא מבין. את רואה, זה בדיוק מה שאמרתי לא לעשות. אני לא מבינה, ואז מה זה? אז את לא מקבלת את הלא מבינה. פשוט משאירה את זה ככה. כשתגיע לקצה של הלא מבינה, תשאיר את זה ככה. תמשיך. לא, תמשיך להסבר. מה ההסבר? אז מה אמרנו על המהווה ועל ההוויה? מבחינת ההוויה? לא, למה אנחנו אומרים, שהאחדות מהווה, שהאחדות היא ההוויה של הנפרדות, ואנחנו לא אומרים שהיא מהווה את הנפרדות. כי להגיד על הלא יודע שהוא עושה את זה, זה כבר הוספת לו יותר, אם אתה לא יודע, אל דבר משמו. תגיד, מה שיש פה, לא יודע. אל תוסיף להיות מנה שלא ביקשו ממך, אל תגיד, והוא גם מתכנן את זה. אמרת שאתה לא יודע מי הוא, אז מה אומר לך שהוא תכנן, אולי הוא לא תכנן? לכן על אלוהים נגיד, שהרבה כאלוהים אי אפשר לחקור במהותו או זה. אבל אם אי אפשר לחקור, אז למה אתה מדבר משמו? למה אתה אומר, הוא תכנן, הוא רצה, הוא יעניש אותי? מה אתה לא יכול? לא יכול. אתה אומר, כן, אבל אם הוא נתן את התורה. אם אתה לא מבין אותו, אתה לא מבין שום דבר, לא יודע למה הוא נתן את התורה. אם אתה נותן לו רספקט לאלוהים, נניח שהוא נתן את התורה, אבל נותן לו רספקט שהוא חכם, אז כשאתה לא חכם כמו, אז תגיד, אני לא יודע למה הוא נתן. כשאתה מתחיל להגיד, לא, מה זאת אומרת? אם הוא נתן, אז הוא כנראה נתן שאני אבין אותו. אם שיבין אותו, זאת אומרת שאתם אותו שכל. אם אתה עושה את השכל, תן לי את כל ההסבר. לא, אני לא יכול לתת לך כל הסבר. מה על השכל שלי? מה על השכל שלך? אל תתחיל להסביר אותו. התחלת להסביר אותו? בעצם עשית השתוות של שכל, אם עשית השתוות של שכל, אתה להסבר מלא. אם אין לך הסבר מלא, אל תדבר בשמו. ואחדות הזאת... ואחדות הזאת, תהיין והיעדר מוחלט ממש. כי בלי שום זמן ושום מקום, זה היעדר מוחלט. ולהזכיר ולומר, כי לא מדובר כאן על מה שהיה לפני הזמן והמקום, כי רק הטיפש חושב שיש לפני הזמן. כי לפני הזמן פירושו עוד ציר זמן אחר. ואנחנו כאן מדברים על מה שיש לנו כרגע, בתוך, מחוץ לזמן. דהיינו, הדבר שהזמן והמקום עצמם עשויים ממנו, ברגע הזה ובמקום הזה ממש, שהכל עין ואפס, אין ואפס ממש. עין ואפס ממש. מה זאת אומרת? שימו לב, אנחנו לא אומרים מה היה לפני הזמן, כי לפני הזמן לא היה. אנחנו אומרים לך מה זה זמן. הבנו את ההבדל? זה לא מה היה לפני הזמן, זה מה זה זמן. שאלה מקודם, ברור שאת יכולה, כן, מה השאלה? ב-72 פסקה האחרונה, כן, מה השאלה? על הנפרדות והאחדות, והסברנו שהן שתיהן כאחד, אוקיי? ואין למעשה נפרדות שהיא קודמת לאחדות, או אחדות שהיא קודמת לאחדות. אבל זאת ההבנה הסופית, שכשמבינים אותה אין טעם לקרוא את הספר. נכון. זאת ההבנה הסופית, אבל בהבנה הזאת אין טעם יותר לקרוא את הספר. כאילו, את יכולה לקרוא אותו, אבל כבר זה לא משנה מה את קוראת בעקרון. אני נגיד מבין את זה, ואני עדיין קורא את הספר, כי זה כבר לא משנה. אבל השאלה אני... שלך עכשיו היא מתוך זה שיש הבדל בין אחדות לנפרדות. כי אם אין הבדל, אז מה זה משנה מה אמרתי? אני חושב שאני שאלה. את הבנת מה אמרת על שאלה? הבנתי. אני חושב שאני שאלה, ותראה אם אתה משנה את התשובה. עכשיו קראנו שהאחדות את הנפרדות. שאנחנו לא אומרים שהיא מהווה, אנחנו אומרים שהיא ההוויה. שהיא ההוויה. ההוויה זה שורש? כן. אז זה לא סותר את מה שכתוב פה? סותר. אבל מה שהיה כתוב שם... אבל לא, אני רוצה להוסיף. מה שהיה כתוב שם היה כתוב בסוגריים. נכון? נכון היה כתוב את זה בסוגריים? למה זה היה כתוב בסוגריים לדעת? ועוד הייתה הסתייגות, ובשורש זה בסוגריים, בשורש, וזה סוף הפרק. בסוף הפרק תקריא את מה שכתוב בהתחלה בסוגריים. מה זה בסוגריים? סוגריים זה אומר כמאמר מוסגר. אוקיי, שלא דנים בזה עוד? כן, כן, שים לב, תזכור שבסוף אנחנו אמורים להגיע למשהו אחר. אל תהיה נעול לי על זה, תדע שאנחנו הולכים למה. אוקיי. אז הבנו, אנחנו לא מדברים על מה שהיה לפני הזמן, כי לא היה לפני הזמן. לפני הזמן היה עוד זמן. אתה מה לפני הזמן? עוד זמן. אתה מה שחרר המקום? עוד מקום. כי לפני הוא כבר שאלה עצמן? כי לפני זה זמן. לפני עצמו הוא כבר שאלה עצמו זמן.
לפני, אחרי זה זמן. אוקיי, והעין הזה... והעין הזה הוא גדול יותר מאשר המקום כולו. יותר מאשר, כן, מאשר המקום כולו. המקום עצמו הוא ישות סופית. כי המקום הוא צורה, והעין הזה הוא גדול מהמקום כולו, כי הוא ללא הגבלת הצורה של המקום. כן, זה הגיוני. רגע, והמהות? והמהות גדולה מהצמצום והצורה החיצונית שלה. כי הלבוש הוא רק ביטוי של המהות הגדולה יותר. והעין הוא גדול מהעין שנמצא בתוך זמן ומקום. ונמצא כי ההוויה של היש היא העין והידי הרוגלה. אוקיי. מה יש יותר? עץ או שולחנות עץ? מה יש יותר? צבע או צבע שחור? צבע, נכון? כי הוא יותר, הצבע שחור השורש. אני חייל יותר גדול מהפרט. כי הצבע הוא השורש, לא צבע שחור. זה מגולבל, אתה לא משנה. מגולבלתי. יש יותר עץ מאשר שולחנות עץ. יש יותר עץ מאשר שולחנות עץ. זאת אומרת שאם אני אומר לך שהמקום והזמן עשוי מחומר אחר, שהוא כלום, זאת אומרת שהכלום יותר גדול משניהם. ואיך, אתה יודע, יש כלום, שאם אינו עשוי המקום, אינו עשוי הזמן, משמע שהכלום הוא, כנראה הוא, אתה יכול לסמן עוד שלושה, עוד ארבעה, עוד כמה שאתה רוצה. או שלא, זה לא משנה, אבל הוא גדול יותר מהמקום. זה לא משנה, אבל הכלום הוא גדול יותר מהמקום. למה הוא חייב להיות גדול יותר מהמקום? כי עשוי ממנו גם זמן. למה המקום, למה הכלום ארוך יותר מהזמן? כי עשוי ממנו גם המקום. הכלום הוא לפני, החומר הבסיסי הוא יותר גדול מהצורה הסופית. יש יותר בד מאשר חולצה שעשויה מבד. הגיוני? כן. אוקיי. כמו בתנין. מה? כמו בשאלה על תנין, מה יותר? על? תנין, אם הוא יותר ירוק או יותר ארוך. אולי. טוב. ויש לזכור גם... ויש לזכור גם, כי גם העין הוא לבוש וצמצום והפרדה מה יש. ולכן? ולכן, מה שקודם להכל, היא ישות אחת, שבה אין שום הפרדה בין היש לבין העין. וגם היא נפרדת ממה ש... כן, תעצור פה, תעצור פה. אז מה אמרנו? אמרנו, קח את הזמן, קח את המקום, תעלים את הצורה של הזמן, תעלים את הצורה של המקום, או במילים אחרות, קח את הזמן, תערבב אותו עם המקום. יש לנו שתי צורות ראשוניות. זמן, מקום, קח זמן, אין סוף זמן, כך אין סוף מקום, תערבב אותו לישות אחת. מה קיבלת? לא יודע. מסקנה, זמן במקום עשויים מלא יודע. עכשיו לכאורה, הגעת לראשון. לא, לא הגעת לראשון, כי הלא יודע הזה הוא קיים בנוסף לזמן ולמקום עצמם. יש לנו מציאות, יש בתוכה את הזמן ואת המקום, ואת החומר שמנסה זמן המקום. בחדר יש גם עץ וגם שולחן עץ. בחדר יש גם עץ וגם שולחן עץ. יש גם זמן ומקום, וגם כלום שבין עשוי זמן ומקום. מסקנה, מה עשוי הכל? מדבר שאין בו הבדל בין זמן ומקום לבין אין זמן ומקום. נכון? זה הלא יודע. זה הלא יודע עוד יותר גדול. כי אם אתה לא יודע מה זה, כי אם אתה לא יודע מה זה חיבור של זמן ומקום, עכשיו דמיין שאתה לוקח חיבור של זמן ומקום, ומחבר.